בית המדרש שבהר הבית. היום אנחנו ביום חשוב, יום 24 לחודש. 24 לחודש זה יום שכתוב בספר עזרא שעם ישראל חתם על האמנה, ההתחייבות, ולא נעזוב את בית אלוקינו. יש שם התחייבות שלמה, כל מיני מצוות, והיום היה התחייבות שעם ישראל התחייב לא לעזוב את בית השם. איזה תקופה? בתקופת עזרא הסופר, עם עזרא ונחמיה, חתמו שם, כולם חתמו על ההתחייבות הזאת. כל אבותינו ורבותינו, עולי ארץ ישראל, עולי הגולה בתחילת בית שני, כולם התחייבו לא לעזוב את בית השם ולהביא לפה את כל התרומות והמעשרות, את הכל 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 מביאים לפה. למה? בשביל שהעבודת המקדש תהיה. להביא כסף לבית המקדש, למה שצריך, שלישית השקל בשנה, שאז כתוב שזה היה מטבעות גדולים, זה היה יותר ממחצית השקל שנתנו בהמשך. בקיצור, המטרה הייתה העלייה לא לעזוב את בית השם. וביום כזה חשוב שכולם עולים, ובאמת אנחנו כולנו משתתפים בהתחייבות הזאת, לא לעזוב את בית השם, אז זכות גדולה, כל אחד ואחד, חבל שאנחנו לא כותבים היום כזאת אמנה, אם היינו חותמים היום אמנה כזאת עם כל כך הרבה רשימה של התחייבויות, זה היה לי כל שם בספר עזרא. אני באמת מצפה שכל יהודי באשר הוא יחתום על כזאת אמנה. מי שלא יוצא לחתום על כזאת אמנה, אז הוא באמת הוא בבעיה קשה. אז שכל עם ישראל כולם יקחו את ספר עזרא, יפתחו חלק שנקרא נחמיה, ויקום הלוויים, אומרים את אבו השם אלוקים, שבחת אברהם תצאו מאור כסדים, משם מה שאומרים כל יום בסידור. זה מתחיל ויברכו שם כבודך ומרומם כל ברכה ותהילה, פרק ת' אני חושב, ת' ויוד, ואז בהמשך ובכל זאת אנחנו חותמים האמנה ועל החתום, ויש רשימה של כל החותמים, עזרא הסופר, נחמיה תרשתה ועוד ועוד, כהנים הגדולים, כולם חתמו אז. אז זה יום מאוד מיוחד לחתום על האמנה. ביום כזה מיוחד של חתימת האמנה אנחנו גם זוכים לשתי שמחות פה במקום. החתן הגיע ככה לחגוג את יום חופתו. טוב, מזל טוב. יום חופתו. הוא היום חותם אמנה עם אשתו, אבל יש את האמנה שעם ישראל חתם, אבל ביום כזה באמת אתה בא, וכמו שעכשיו ראינו את זה, הקדוש ברוך הוא אומר את זה לגבי שמחת בית השואבה, אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אז מי שמגיע לבית הקדוש ברוך הוא, אז השכינה שורה בביתו, אז הקדוש ברוך הוא יברך אותך, שבאמת יברך אותך בבנים ובנות, שמחה ואושר ואושר, ובית של אהבה ויראה, ואהבה ואחווה ושלום וריאות, בית של תורה ויראת שמיים.